שלושה דוגונים חולמים, כתבה ריקי זקן. שלושה דובים, דובון גדול, דובון בינוני ודובון קטן. נכנסו לישון בחדרם. דובון גדול חולם על פרח גדול. דובון בינוני חולם על פרח בינוני. ודובון קטן חולם על פרח קטן. שלושה דובונים בחלומם משקים פרחים. דובון גדול משקה פרח גדול. דובון בינוני משקה פרח בינוני. דובון קטן משקה פרח קטן. שלושה דובונים חולמים שהם עפים בשמיים בין הכוכבים. דובון גדול עף לכוכב הגדולים. דובון בינוני עף לכוכב הבינוניים. ודובון קטן אף לכוכב הקטנים. בכוכב הגדולים הכל גדול. בכוכב הבינוניים הכל בינוני. בכוכב הקטנים הכל קטן. שלושה דובונים עפים חזרה למיטתם. דובון גדול למיטה הגדולה. דובון בינוני למיטה הבינונית. דובון קטן למיטה הקטנה. הם חולמים עכשיו, כל אחד בחלומו הוא עף. שלושה דובונים במיטה.